משהו לא נראה לך? חבר'ה, אתם לומד לעוף. בוא נראה אותו, איפה הוא מגיע. לא, לא. וואו, וואו, וואו. וואו, הזין שלי. הזין שלי. תראה כמה שלחו עליו. תראה כמה שלחו עליו. לא רואים אותו? לא רואים, כלום. הנה הפיצוץ. היה שם את הפיצוץ. וואו. הנה עוד אחד. יש כמה! יש כמה באוויר. וואו, וואו, הנה צונות, זה כמה, זה לא אחד. וואו, תראו אותו. קבלו. וואו, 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 איזה הפגזות. וואו. היא מלא, זה קוקים. כל הכבוד! וואו, נפל אבל. סמק, נפל שם. וואו. זין שלי. איפה אתה רואה? מה אתה רואה? וואו! יואו! זין שלי! משהו קרה שם. משהו קרה שם. וואו, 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 וואו. כוס. איפה זה מתפוצץ? זה בעזה? לא. וואו. כוס. מה זה, היה כיפת ברזל, אתה חושב? יאללה. נראה לי משהו נפל. יואו. יואו. היו הרבה טילים, אח שלי. זה לא טיל אחד. זה לא טיל... וואו! אימא'לה, מה קורה פה? וואי, זה לא טיל אחד. יואו! שמע, אנחנו מטורפים, אבל זהו. היינו חייבים לעשות את הסרט הזה. יואו, זהו, נגמר? יואו, זהו. וואו! זין שלי.